ברוכים הבאים למערכת שלי. זאת המערכת החיצונית של צינורות משולבת עם דליים. כמו שאתם רואים, עובד מצוין. דליים, חבל על הזמן. פשוט תענוג. אפילו תותים. וזאת חממת חורף שלי, שכרגע שתלתי בה שלוש סוגים של עגבניות, שרי, אדומות, מנומרות וצהובות. פשוט מדהים. וכל יום לבוא ולראות שהכל בסדר. מחכים שהם יבשילו. מפתיע, חשבתי שיהיה יותר קשה לגדל בחורף, אבל מסתבר שעם חממה טובה ודליים, מערכת טובה של דליים הולנדיים, זה פשוט תענוג. כן, זה אמור להיות עגבניות שרי על סטרואידים כנראה. פשוט מדהים. זה המאגר שהולך לשני הצדדים. פשוט תענוג. זה כל כך קל, לא צריך לעשות שום דבר. פעם בשבוע לבדוק את המדדים, להוסיף דשן, ופשוט ליהנות מהצמיחה. האמת, מהניסיון שלי בקיץ, זה אפילו יותר מוצלח מהקיץ. אין פגעי חום, גדילה מהירה, צמחים בריאים יותר, פשוט מדהים.